מי ייתן? ואוהבי הוא כסוני, שמתקנה הקדוש ברוך הוא לסוניו. אומר הקדוש ברוך הוא, הלוואי שתאהב אותי, כמו שאלה בקפלן שונאים אותי. שמעת? אני חוזר. שמעת מה אתה לא? תשמע. תשמע. אומר הקדוש ברוך הוא, מתקנה אני בסוניי. אני מקנה באלה ששונאים אותי. יאללה. תראה איך הם שונאים אותי מכל הלב. אומר, מתקנה אני בסוניי. שאוהבי לא אוהבים אותי כמו השונאים שלי. אלה ששונאים אותי. עוזבים את הכל, עומדים על הקשרים, שוכבים על הרצפה, מדליקים לפידים. איזה שנאה יש להם לתורה? איך הם שונאים אותי, עם הלב. מה, רק לשרוף אותי ואת התורה. תראה איך הם שונאים אותי, עם כל הגוף, הלב והנשמה, בכל הכוח. משקיעים בי כסף, מיליונים שלא תהיה תורה בישראל. אומר, הלוואי, הייתם אוהבים אותי כמו שהם שונאים אותי. וזה אני מקנה. אתה טוען שאתה אוהב אותי? במה אתה אוהב אותי? בזה שאתה עושה שמה ישראל? אשריך. בזה שאתה שר ששם לי שיר עם ישראל חי? ברוך שהוא חי. לעולם ועד הוא חי. במה אתה אוהב אותי? הלוואי תאהב אותי כמו שאלה שונאים אותי. הלוואי תאהב אותי. תגיד, את כל הממון שלי אני אשקיע בך, אבא. את כל הכוח שלי בך. היום שלי יתחיל איתך, ייגמר איתך, ואני אחיה בשבילך, אבא. למה אלה עושים את זה נגדי? אלה חיים נגדי. אלה חיים למען להיות נגדי. אלה חיים למען שלא יהיה אותי. אלה חיים למען שבנה ייראו חילונים, כופרים, גמורים, מתפללים להרצל ובן גוריון שהלך הפוך. אבל לא רבי טרפון ורשבי. זה הם לא רוצים. זנות, עריות, סמים, אלכוהול. פליקים, פלקות, פליקי. הכל הם רוצים. אבל תורה, מצוות, מעשים טובים, כיבוד הורים, אדם לחברו. זה הם לא רוצים במדינה הזאת. תראה איך הם שונאים אותי. הוציאו את התנ"ך מהבתי ספר. הוציאו את המוסר מהבתי ספר. אין שיעור אחד של מוסר היום בבתי ספר. אין שיעור אחד של תורה בבתי ספר. אין שיעור אחד על הלכה אחת. לא מלמדים ילד 12 שנות לימוד. הלכה אחת בשולחן ערוך. איך הם דבקים בשנאה אליי? איך הם שונאים אותי? איך הם לא עוזבים את השנאה אליי? כל שנה משרד החינוך מוריד עוד משהו שקשור לתורה ולתנ"ך ולתושב"ע. ומעלה עוד משהו במין וחינוך מיני וחינוך חד מיני. כל שנה הם שונאים אותי עוד יותר. ובמה אתה אוהב אותי, אומר השם? מה אתה עושה יותר למעני מאתמול? מה אתה עוצר בעבירות שלך יותר למעני? לשמח אותי. עוד מצווה. מתקנה אני בסוניי. ששונאים לי מאוד מאוד. אלה חיים כל היום להוציא אותי. איך אתה מכניס אותי? איפה אתה מכניס אותי? למה אני אחרון אצלך?